נושאים מהעבר שקשורים גם לקרמה, שקשורים גם לשיעורים שהיינו צריכים לעבור כדי להתרחב, כדי לקחת אחריות אישית על החיים שלנו, כדי לדעת איפה אנחנו צריכים להתנהל נכון, וגם לגבי כל השאיפות, האמביציות, החזון הגבוה, החלומות, איך פורטים חלום לפורטות, איך לוקחים משהו מרמה שהוא פנטזיה, לרמה שהוא חלום בר ביצוע או חזון בר ביצוע. ההבדל ביניהם הוא שחזון בר ביצוע מצריך מאיתנו ירידה לאדמה, להוריד את הדבר הגבוה הזה לרמת ביצוע, לתהליך, לשלבים, לאיך אנחנו בונים את הדברים, נדבך אחרי נדבך, איפה אנחנו צריכים לקחת אחריות על הדברים, איפה אנחנו צריכים לדעת לשחרר את הדברים לכוח גבוה מאיתנו, איפה אנחנו צריכים לזהות חלקי צל שמעכבים אותנו, שגרמו לנו לחשוב אולי שאנחנו לא מספיק טובים, או שגרמו לנו לצאת לדברים ממניע לא נכון. זאת אומרת, אם היה לנו איזשהו חזון גבוה, והייתה מטרה להרשים אנשים אחרים, אז יכול להיות שנקבל פה כל מיני בעדינות כפות קטנות כאלה, לעורר אותנו, שנבין שזה לא מניע מספיק טוב לשים שם את כל האנרגיה שלנו במשהו חיצוני, אלא לחשוב מה יכול לקדם אותי ברמה נכונה, שמה שאני עושה או עושה או שואפים לעשות מחובר גם לרצונות גבוהים, וגם איכשהו גם מביא טוב, כי אם טוב לנו ואנחנו בייעוד שלנו, בלי להתכוון אפילו, זה מעדד ומשפיע על אנשים אחרים. עכשיו, הצמידות הזאת בין סטורן לנפטון לא עשתה לנו את החיים כל כך קלים, עם כל כך הרבה פלנטות בנסיגה, בטח ובטח שלא, תחושה של קצת תסכול, של שידורים חוזרים מיותרים גם, כן? אם לא לקחנו מהם את מה שזה בא לצחצח עד הסוף, אז זה נחווה כמו מיותר, מה, עוד פעם, בשביל מה? אבל לא, זה הכל קורה כדי שאנחנו נקבל את האפשרות לנקות עד הסוף, לדייק עד הסוף, להבין, לראות איפה בנדבדה הזאת אנחנו עדיין בתלות, איפה אנחנו עדיין פועלים מחלקי צל, איפה אנחנו עדיין לא באחריות מלאה, איפה אנחנו מטילים אחריות על אחרים, או על גורמים חיצוניים במקום לקחת אחריות אישית על החיים שלנו, איפה אנחנו צריכים ללמוד לשחרר דברים לטובת כוח עליון. עכשיו, כאמור, סטורן יצא מהנסיגה הזאת, ב-27 לחודש הוא כבר בעצירה לקראת יציאה, עומד מה שנקרא בעצירה לקראת הילוך ישיר, והמעניין הוא שהוא לא יחזור לנקודה הזאת הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, אם נפטון, כשהוא יצא מהנסיגה בעוד כמה חודשים, ויתחיל ללכת קדימה בתלה, אז הוא לא יחזור לשם הרבה מאוד שנים, הוא סוגר מעגל.